היום הזה חזרנו, אנחנו לקמפיין ההטרדות המיניות שמעורר סערה. הקמפיין הזה נולד מיוזמה של השחקנית האמריקנית ליסה מילאנו, הוא צבר תאוצה, ובימים האחרונים שאפשר למעשה למיליוני נשים ברחבי העולם להעלות את המודעות להטרדות מיניות באמצעות אותו תיוג, מיטו. ולצד סיפורן האישי, גם בישראל אנחנו רואים ביטוי לקמפיין הזה, שבין הכותבות הרבות יש שחקניות לשעבר, זמרות, ואנחנו עם עורכת הדין טלי גוטליב. טלי, שלום, לילה טוב. אהלן. את לא אוהבת את הקמפיין הזה. לא אוהבת בכלל. אני כמעט לא אוהבת אותנו. אנחנו הופכות להיות מאוסות ולאוסות, עד שאנחנו פשוט הופכות להיות בלתי נסבלות על החברה. הקמפיין הזה עושה לנו נזק. אם תשאל את עצמך בכנות רבה, אם בשורה האחרונה תגיע להתקבל לעבודה אישה או גבר, ואם אתה לא בסקטור הציבורי, אתה תעדיף לקבל גבר, כי כבר מדברים עלינו שאנחנו פצצת זמן מתקתקת. אני לא רוצה להיות פצצת זמן מתקתקת. אני רוצה לקרוא ולהאמין שאנחנו חיים בחברה שוויונית, נאורה. יש גם מטרידים ויש גם פוגעים. סליחה, טלי, יש גם פוגעים ויש מטרידים והכל טוב ויפה. אבל בואו לא נשכח שהקמפיין הזה פוגע בשיח הספונטני, הנורמלי והשפוי שאני מצפה שיהיה בין גבר לאישה בחברה נתונה. אז יאמרו לך, הטרדות זה לא שיח ספונטני ולא שיח נורמלי בחברה נאורה. לצערי הרב, הפמיניזם הרדיקלי חרב כל יכולת שלי לקבל מחמאה. כי גבר כל כך מהוסס, אם הוא מעיז להגיד לי איזה מילה מיותרת, שבשביל מה אני מתאמצת בכלל, אז יש לי חדשות לכל מי ששומעת אותי. כן, בא לי לשמוע מחמאות ואני ממש לא יחוש מוטרדת. אדרבה ואדרבה, ההס המוחלט הזה מאוד מפריע לי ומאוד מציק לי. אז עם כל הכבוד... אבל כשאת קוראת את העדויות של עמיתותייך, כן. או של חברותייך, או של נשים שאת קוראת, כן. את הסיפורים ואת החוויות הקשות שהם עברו לשמוע... בחייהן... אתה מכיר את... אתה מכיר את... באמת אני... הכל נראה לך משהו שאת יכולה ככה לפתור אותו במין דבר שהוא שום דבר? יש לי חדשות בשבילך. אותי קמפיין לא מרשים, ואותי דברים גורפים לא מרשימים. אותי מרשים דבר אחד, כל מקרה לגופו. למה? כי אני 18 שנה עוד מעט במקצוע הזה, מייצגת גברים רבים אל תוצאות של זיכוי וגניזות של תיקים וסגירות של תיקים, ואנשים שעולמם נחרב עליהם באבחת מילה אחת שאין מאחורי הדבר וחצי דבר, וראינו את זה בשנים האחרונות במספר פיגורות ששילמו בשמם הטוב, כי כל מה שתזכור עליהם זה שמישהי אמרה עליהם שהוא הטריד אותן מינית, כך או אחרת, וזה נגמר בשום דבר. אבל לפעמים נשים ששתקו במשך שנים, ורואות את הנשים שסביבן ונשים חזקות, אני רק מנסה לאתגר אותך, את שמה לב בשיחה הזאת. לפני שאתה מאתגר אותי, גם אתה, בסדר, כי אתה עושה את זה כמראיין, גם אתה מפול פה לשבי של הסיסמאות הלאוסות, עד שאישה עוזרת אומץ. עד רבה, אם אישה צריכה לאזור אומץ, אני מכבדת את העניין הזה, לא זו הטענה שלי. הטענה שלי זה שאם אני לא אכתוב פוסט שמישהו יטריד אותי, אז אני לא אין, אז אני לא... בכל הכבוד... ככה את מרגישה, זה מגיע עד למקום הזה? אני אישית לא מרגישה כלום, אני חשה בוז מוחלט לניצול מגדרי של נשים, ולקרוא לנשים, לכתוב בצורה של הלאום כזה, באופן מוחלט שהופך אתכם גברים קטגורית למטרידים, ואותנו נשים קטגורית לקורבנות, אני חשה בוז מוחלט לדבר הזה, כי זה פוגע בך, וזה פוגע בי, וזה פוגע סליחה. אבל את לא מסוגלת להבין אף אישה שחוותה חוויה כל כך קשה, ונמצאת במקום של קורבן, ושתקה במשך שנים, ורק העובדה שנשים אחרות סביבה פותחות סוף סוף את הפה, נותן גם לה איזשהו כוח לספר את הסיפור שלה. אני רוצה, קודם כל כך, סיפורים כשלעצמם, אני מתייחסת אליהם באיזושהי חשדנות מסוימת, כי כשאני קוראת פוסט אנונימי, שנרשם על אף אחד, על מישהו שאולי הוא היה בכיר, שאנחנו לא יודעים עליו שום דבר, שמנוסח מאוד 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 קוסמטי, סיפור קוסמטי לא מרשים אותי, קודם כל כי קוסמטיקה לא זרה לי, ואני יודעת כמה היא מסתירה, וכמה היא לא באמת אמיתית, וכמה מסתתר מאחוריה. אז עם כל הכבוד, אני אומרת לך את זה מניסיון, ואתה מראיין ואתה מסקר שנים עיתונות ותקשורת, ואתה רואה סיפורים. לכן הסיפורים כשהם גורפים, לא מרשים אותי, אני קוראת מכאן לאישה. את מי זה בא לשרת בעצם הקמפיין הזה? את הפמיניזם הרדיקלי. מה זאת אומרת? את השמאל הנאור. את מי זה... אותי זה בא לשרת. אני שהייתי האישה הראשונה שהייתי מועמדת לרשות לשכת עורכי הדין, שיש לי אחד ממשרדי עורכי הדין הגדולים בתל אביב, שאני עורכת דין פעילה מזה שנים רבות. אותי זה משרת? אותי בטח שזה לא משרת. אותי זה מקטין. אותי זה מקטין כי תמיד ירננו עודות נשים, איך הם התקדמו ואיך הם הצליחו ואולי הם עשו את זה כך. אפשר להסתדר. אתה יכול להיות אישה, ואתה יכול להצליח, והקמפיין היחיד שאני קוראת לו זה, בוא נכונן פה חברה שוויונית, מתוקנת, שבה אנחנו לא פוגעים אחד בשני רק כי אנחנו יכולים. אנחנו צריכים להזהיר את עצמנו, לא להעליב אחד את השני. אתה לא יותר טוב ממני, ואני לא יותר טובה ממך. וזה בסדר, מה שפתוח בפניך, פתוח גם בפניי. הקמפיין היחיד שצריך לקרוא פה זה שאין תקרת זכוכית. את רוצה להגשים משהו? אל תתבכייני. את יכולה להכל. אל תחפשי תירוצים למה את לא מצליחה, אל תחפשי תירוצים למה אין לך קריירה. פוגעים תמיד יהיו, נפגעות תמיד יהיו, אבל רובנו צריכים להאמין שאנחנו מכוננים פה חברה נורמלית. אז עכשיו אני רוצה שתעני לי, מה כן לגיטימי בעינייך,
צעד נכון כדי להעלות את אותה, מודעות לאותם דברים נוראים שכן קורים למרות כל מה שאת אומרת? קודם כל, לשמחתנו הרבה, אנחנו חיים בחברה אחרת. אנחנו לא חיים 20 שנה אחורה. לשמחתי הרבה, אני נולדתי לחברה שאפשרה לי לנהל קריירה, לעשות את מה שאני עושה. נשים יכולות לעשות היום. את לא עונה לי לשאלה. רק רגע, אני אענה לך. כן. לא, כי זה חשוב. אתה לא יכול להשאיר מרוענן מאבק שכבר לא לגיטימי באופן שבו הוא מתנהל היום. אבל מה לעשות, שאם אתה תפסיק את המאבק הזה ואתה תגיד, ההטרדות ירדו, נשים יכולות לעשות מה שהן רוצות, אז מה יעשה הפמיניזם הרדיקלי? מה הוא יעשה? מה יעשה השמאל הנאור? מה יישאר לו לעשות אם הוא לא יכול לנהל מאבקים? היה לנו מעניין מאוד, תודה רבה לך. לילה טוב.